שלום וברכה, כאן יעל גתנו, הטוב שבך כבר כאן, והיום רציתי לדבר על תחושת ביטחון. אוקיי? מה התנאים החיצוניים ומה התנאים הפנימיים שמאפשרים לי לחוש בטוחה? מה ההגדרה של בטוחה? איזה מילים הם שכנות של המילה ביטחון? מה הביטחון מאפשר לי? אז נתחיל עם תחושת הילדה. רגשות שחווינו בילדות שלנו שקשורים לביטחון. בעצם ההפך מחוויה של ביטחון, זה חוויה של פחד. זה חוויה של אובדן שליטה. שאני צועדת בתוך מציאות, בתוך איזשהו אירוע, ואני לא יכולה לצפות מראש מה עומד להיות. כן? כאילו מישהו משך לי את השטיח מתחת לרצפה, ואני חווה חוסר בהירות. אני חווה מציאות שאני לא יודעת מה עומד להיות. כן? זה כמו מציאות שמאלצת אותי לחוות אי ידיעה. כן? זה שחרור של שליטה. וזה דבר שהוא מאוד מאוד מאיים. בזמנים שאנחנו מרגישים את הפחד הזה, האחיזה שלנו נהיית חזקה יותר. ילד בגן משחקים, כשהוא לא חווה ביטחון, הוא יחזיק לאמא חזק יותר בסמלה. ככל שהוא יותר ישתחרר ויבין מה מתנהל סביבו, פתאום תראו שהאחיזה הזאת נהיית יותר בהרפיה, עד שהוא עוזב אותה ומצטרף למשחקים מסביבו. או שהוא לא עוזב אותה בסוף. אבל האחיזה היא ביטוי ישיר לפחד. אוקיי? אנחנו אוחזים במשהו חזק, אנחנו נוקשים, אנחנו מתעקשים על משהו, כי אנחנו חווים שם חוסר ביטחון. אם הייתי חווה שם ביטחון, מוגנות, כמו שליטה, הייתי מסכימה להרפות. הייתי מסכימה להתגמש, להתרחב, להיות בפתיחות לשינויים. רק ממקום של ביטחון, אני אעז לצאת לשינוי. כשילדה חוותה פחד והפך מביטחון, הרבה פעמים מתלווה לזה בהלה. כי התערער, היסודות, היציבות, העוגנים, התערערו. אנחנו יודעים שהצרכים הראשוניים של בן אדם, במשולש של מסלו, זה תחושת המוגנות והביטחון. עוד לפני אוכל, עוד לפני צרכים חברתיים, קודם כל שבן אדם יחווה ביטחון ומוגנות. אוקיי? כשיש לי דברים ידועים מראש, שיש לי דברים שאני יודעת שהם לא עומדים להשתנות, הם מעניקים לי עוגנים ויציבות בחיים. שדרכם אני אוכל לחוות ביטחון. אוקיי? אני כמו יודעת את זה מראש, שזה נמצא, זה קיים, זה זמין לי, זה נגיש, והמוכר הזה מכניס הרבה מנוחה. מנוחת נפש קוראים לזה, כן? הרבה מנוחת נפש. הרבה הזדמנות לשרירים שבגוף שלי להיות בהרפיה, להיות במנוחה. הרבה פעמים כילדים תפסנו תחושה של חוסר ביטחון, היינו מסתכלים על אנשים, היינו אומרים, לא, יש ביטחון, לאי אין ביטחון. אוקיי? היינו מגדירים אנשים בצורה מאוד מאוד דיכוטומית של שחור לבן. בזמן שבאמת ביטחון, א' זה תלוי נושא, אוקיי? יש תחומים שבהם אני חווה, צברתי ניסיון, התפתחתי, ואני חווה שם יותר ביטחון, ויש תחומים שהם ראשוניים, או שאין לי את הכישורים, מעולם לא התנסיתי, ואני חווה כלפם חוסר ביטחון. ויש הרבה דברים שנמצאים איפשהו על הרצף. כן? זה לא או שיש לי או שאין לי ביטחון, יש לי שם ביטחון מועט. יש לי שם ביטחון שמתפתח. באמת זו תכונה וזו מידה אפשר לפתח אותה. היא דבר אלסטי, זה לא שיש לי את זה או אין לי את זה, או נולדתי עם זה או לא נולדתי עם זה, אלא זה דבר שאפשר לרכוש אותו. הרבה פעמים כשהיינו חווים חוסר ביטחון, לפעמים היינו מקבלים הנחיה מהחוץ, תסתירי את זה, תפגיני ביטחון, ואז תראי שאת בטוחה. תשדרי החוצה שאת כן בטוחה, אל תראי את החוסר ביטחון שלך. כן, היו כמו מנחים אותנו להסתיר את זה, להתבייש בזה. כן, זה כמו חולשה.
בעצם ההגדרה של ביטחון, מתי אני חווה ביטחון, כשאני מרגישה שאני נמצאת בסביבה שאפשר לסמוך עליה. אפשר קצת לשחרר וכמו אפילו קצת להתעלות. אפשר להיעזר. עכשיו זה או להיעזר במערכת הפנימית שלי, כי אני סומכת על המערכת שלי, כי רכשתי שם מספיק כלים, ויש לי היום כלים שילמדו אותי, ויתנו לי מענה בזמן אמת, או אני נותנת אמון גם באחר שנמצא לידי פה, שהוא יהיה שם עבורי, כן? שהוא נגיש, שיש לו נכונות ורצון להיות לי לעזר, אוקיי? אז זה גם להיות בטוחה ביכולות שלי, וגם זה להיות בטוחה בדמויות שנמצאים מסביבי, אוקיי? בכלל ביטחון גם מאוד מאוד מתקשר לכל נושא מידת המסוגלות שלי, המודעות שלי למסוגלות שלי, ומהצד השני, המודעות שלי גם למגבלות שלי. כשבן אדם מודע למגבלות שלו, הוא יודע איפה הוא עומד בזמן אמת. ודווקא הכנות הזאת והישרות לב הזאת היא מאוד מאוד מחזקת את הביטחון. אחת ההגדרות היפות ששמעתי לביטחון זה בן אדם שגם בזמנים שעולה לו חוסר ביטחון הוא בוטח בעצמו. אוקיי? הוא כמו סומך על עצמו שהוא יצלח את האתגר הזה. הוא כמו נותן אמון במערכת הפנימית שלו שיש לו יכולת לאלתר. שיש לו כלים שדרכם הוא יקבל תשובה בזמן אמת. אוקיי? וזה אדם שיכול להתהלך בעולם, וכמו בתוכו הוא יצר בית. בתוכו הוא יצר מבצר ומקום מוגן ובטוח, על מנת שמשם הוא יוכל לשלוף את התשובות לעצמו ולעולם בזמן אמת. כשבן אדם בטוח בעצמו, אז הוא גם בהסכמה להיכשל. הוא בהסכמה להתנסות, והוא בהסכמה להיכשל. הוא לא שם את כל הערך העצמי שלו באותו אירוע. הוא מכיר בזה שהאישיות שלו היא דבר הרבה יותר רחב מאשר ההתנסות הקונקרטית הזאת. כן? אישיות של אדם זה דבר הרבה יותר רחב, הרבה יותר מורכב מאשר ההתנסות הנקודתית הזאת. וכשאני לא שם את כל הערך שלי ואת כל זכות הקיום שלי באותו אירוע מדיד, ואני אומרת בסדר, היה, יהיה, התנסיתי, מבחינתי ההצלחה, עצם הניסיון שווה הצלחה. אוקיי? עצם זה שהסכמתי לצאת מאזור הנוחות שלי, עצם זה שנתתי הזדמנות למשהו אחר, שונה, לא ידוע, משהו שבו אני שוב חוזרת לכיתה א', משהו שמפגיש אותי עם החולשה שבי, והייתי בהסכמה ולא בהדחקה כלפי המקום הזה, זה כבר מבחינתי נחשב ניצחון. מה התרחש במפגש? זה לא תלוי בי. לא יודעת. אני נתתי הזדמנות, אני באתי בפתיחות. ודווקא במקומות שבהם אני מרגישה בטוחה, אני אעז לצאת לדרך. אוקיי? ולכן פה אני אומרת, אולי אני ארחיב על זה שוב בהמשך, כשאני מזהה אצל האחר חוסר ביטחון בתחום מסוים, האוטומט שלי זה כמו לדחוף אותו, לזרז את התהליך ולהאיץ שהוא כבר יצא מהשלב הזה. וזה לא התנועה הנכונה. התנועה המדויקת היא לשעות יחד איתו בחוסר ביטחון. היא כמו לתמוך ולאחוז בו, וכמו לתת שם איזושהי תמיכה ונוכחות שמשדרת, כרגע אני מחזיקה בשבילך את האמון שלך בעצמך. לרגע התנתקת מהאמון שלך בעצמך, ואז חדר שם התחושה של חרדה, של פחד, של בלבול, שאני לא אעמוד בזה, שאני לא מסוגל. תנשום, אני פה, ואני מחזיקה את הקול השני, שאומר לך, אתה מסוגל, אתה יכול, אני מאמינה בך. וגם אם תיכשל, זה לא כל כולך, זה חלק ממך, אבל זה לא כל כולך. התמיכה הזאת היא מאפשרת לצאת מהקיבוץ. הנוכחות המאפשרת, המקבלת,
המעוררת את האמון, היא זאתי שמאפשרת לצאת מהתקיעות ומהקיפאון. עכשיו, זה לא צריך להיות במילים לפעמים. לפעמים עצם המגע, עצם הנוכחות שלי עם האחר, לפעמים פשוט להניח יד אם מתאפשר, וכמו להעביר חום הלב דרך היד, ולשמור על שקט. לפעמים האחר רוצה לשתף במילים. לפעמים דווקא עשייה משותפת יכולה לשנות את התדר. אבל אם אני בתוכי מפתחת את המבט ואת הקול הזה, שמחזיר אמון, שסומך, שבוטח בטוב הקיים, גם אם הוא עדיין לא נגלה, הצטרפתי פה לתהליך של ריפוי. הייתי פה שותפה לתהליך של החלמה. והיכולת שלי להוריד הילוך ולא לחפש תוצאות, אלא להצטרף, לשעות יחד, לתת שם המתנה, אבל המתנה עם מבט של ביג מאמה שמאמינה בטוב שצפון שם. וכמו מחכה לזמן הלידה, לשעה הטובה שבה תבוא הלידה. לא יודעת מתי זה יהיה, אבל היא בטוחה שתבוא לידה. והיא בטוחה שהלידה תיפתח ותבוא בשעה טובה. בשעה טובה ומוצלחת, כי יש פה מישהו ששולט. נכון שחרדה מתעוררת בזמנים שאנחנו חוות חוסר שליטה. כן? אני חשבתי שאני מצליחה להחזיק את ההתארגנות הזאת, וזה גדול עליי. וזה מאיים עליי. ואני מרגישה ממש, אפשר לפעמים לחוות את זה ממש בגוף. ובמקום הזה יש לנו הזמנה כמו לרכז את החרדה הזאת בכדור דמיוני בין שני הידיים, וממש להשליך את הכדור הזה, לבורא עולם, ויגיד לו, אבא, אני מוסרת אליך את השליטה. אנחנו ממש משחקים מסירות עכשיו, ואני מוסרת אליך את השליטה, כי באמת הייתה לי אשליה שאני שולטת בכל. אבל לרגע נתת לי תזכורת, דרך הרגש הזה של החרדה, שלא באמת אני שולטת בכל. באמת אני לא שולטת בכלום. אבל לפעמים הקדוש ברוך הוא בחר לקחת את העולם שקצת נתבלבל. עולם מלשון העלם. הקדוש ברוך הוא העלים את עצמו בתוך העולם. כדי שנתחיל ליצור תודעה, גם אם היא לא נגלית לעין, תודעה של הנסתר, שבא ואומר הכל בשליטתו של בורא עולם. הכל בשליטתו של בורא עולם. ולחיות את זה ממש ברמה של תודעה. שאני לא תלויה באף אחד. ואף אחד לא יכול להתקרב ולפגוע בי. והיחיד שמנהל פה הכל זה בורא עולם. והדבר הזה מכניס הרבה מנוחה למערכת. כשיש בי הסכמה, כמו לפתח איזשהו סוג של כניעה והסכמה למגבלות שלי. אני מוגבלת. וזה בסדר, זה הכי אנושי שיש. ואותו אחד שברא אותי ויצר אותי, זה חלק מהתוכנית עבודה. אוקיי? זה לא כישלון. המפגש שלי עם המגבלה זה לא כישלון. זה עוד מדרגה בכנות שלי מול עצמי. זה עוד מדרגה בבגרות שלי, ממקום של ילדה להיות בוגרת ולהבין ולהגיד, אני לא סופרמן, אני לא כל יכול, ואני לא רק חסרת אונים. אני גם וגם. אני גם בעלת יכולות שהקדוש ברוך הוא נוטע בתוכי, וגם אני בעלת מגבלות שגם אותם הקדוש ברוך הוא תובע בתוכי. והיכולת הזאת להסתכל על שני הצדדים, על החוזק ועל החולשה, ועל שניהם להגיד תודה, אבא תודה. אבא תודה. זה משרת אותי. זה מטיב איתי, גם אם אני לא מבינה ולא רואה איך, זה מטיב איתי. זה פותח תודעה אחרת. כשאני פתאום פונה אל אותה חולשה, אני לא משנה את החולשה, אבל אני פונה אליה באופן אחר, באופן מכבד, באופן שנותן מקום, ולא מנסה לדחוק בה שהיא תיעלם.
כי אני אומרת תודה, אני מודה, אני מכירה בנוכחות של החולשה הזאת. אני מכירה שטמון בטוב גם אם הוא לא נראה לי כרגע לעין. אבל הוא הגיע אליי על מנת להיטיב לי. זה פותח את התודעה ואת הסקרנות לכיוון של וואלק מעניין. מעניין. אני אגיד מילה אחת על כל נושא של הדיבור הפנימי, למרות שבאמת שיעור לפני זה דיברנו על כל נושא של כוח הדיבור, אבל החשיבות להתבונן ולקחת אחריות, האם אני נמצאת בסביבת עבודה, בסביבת אנשים, שהדיבור שלהם מרים, מרומם, מפתח, מקדם, מחזק את החיבור שלי פנימה, מחזק את האמון שלי במערכת שלי, או שאני נמצאת בסביבה שמתרחש שם הדיבור שמוריד, שמחליש, שמערער, שמכניס ספק, שלא מחזק את הביטחון. אנחנו נמצאים בימים שכולנו בשיעור אחד גדול, כל אחד בתפורת חיים שלו, מאשמה לאחריות. אוקיי? ממקום שבנה על אחרים שיעשו בשבילי את העבודה, והתפכח, והבין שהעבודה אמורה לעשות על ידי כל תא ותא בעם הזה, ולכל אחד יש אחריות. אז ממקום מאשים, מתאכזב, אנחנו כולנו צועדים על החבל הדק הזה, שמוביל לכיוון של לקיחת אחריות, שבא ושואל ומה החלק שלי. מה לי יש לתרום למצב? קודם למצב שלי, ואחר כך למצב היותר כללי. הגוף שלנו הוא גם מדבר על הרצף הזה של חשש, ואז הוא חווה קיבוץ, מתח, סגירות, טונוס שרירים גבוה, מול זמנים שבהם הגוף או אזורים בגוף חווים הרפיה, מנוחה. ממש כמו שקט, גלים שקטים, טונוס שרירים מתון. אני לא מדברת על רפיון, כן? שאז טונוס שרירים ממש ממש נמוך. אני לא מדברת על כזה דבר. אני מדברת על מציאות שבה הגוף מחזיק את עצמו, כן? אנחנו חי הנושא את עצמו, אבל לא במתיחות ולחץ, וגם מצד שני לא באיזה אין אונים שמישהו אחר יבוא ויישא אותי. אוקיי? בעצם המצב המתון זה היכולת שלי להיות שם בקו האמצע. אוקיי? לא במקום שנתלה ונשען על אחרים ונזקק לאחר, וגם לא במקום מקובץ, אוחז, נוקשה, סגור, שממש אי אפשר להתקרב אליו, כי הכל סגור, כל השרירים חזקים, לא יודעת אם זה המילה חזקים, כמו דפוסים, כן? הכל מקובץ. וזה מדהים שכאשר מישהו, כמו אפילו יוחז את אחד האיברים האלה, שמרגישים שם שתפוס שם, ורק ייתן שם נוכחות. בלי לחץ, בלי להגיב לטונוס שרירים וללחוץ על הטונוס שרירים. פשוט להניח ידיים שמזרימות חום, אנושיות, מגע, שקט. ואחרי כמה זמן תרגישו שוב את אותו איבר ותראו שהשרירים כמו נרגעו. הטונוס שרירים ירד. נכנס שם באותו איבר איזה מנוחה. האיבר הזה קיבל שדר בטוח פה, מוגן פה. אתה לא לבד. אלה גבולות הגזרה שלך, ואני יחד איתך כאן. ולפעמים זה מתרחש בלי מילים. אני זוכרת בעבר כשהייתי עושה רפלקסולוגיה, אז בהתחלה הייתי מתאמצת, יש ביטוי כזה שנקרא כאילו לפרק קריסטלים בעץ ברגליים, ואני אומרת שזה לא רק ברגליים,
והייתי עושה עיסויי עומק כאלה, וואי, בן אדם היה כואב לו, ואני הייתי מבסוטית, כי הקריסטלים היו נעלמים פשוט. ועם הזמן הבנתי שלמגע יש את העוצמה שלו, מגע הכי פשוט. והייתי כמו רק עוטפת את כף הרגל, וממתינה. ממש ממתינה. הרבה פעמים אנשים היו נרדמים, שווה לנסות בבית, וגם אם לא נרדמים, פתאום אתה רואה שקצב הנשימה משתנה. פתאום הבן אדם מכניס איזו שאיפה כזאת גדולה, וזה משפיע. ואחרי זה כשאני בודקת איפה הקריסטלים, הם נעלמו. אוקיי? יש ערך לעצם המגע, לעצם הקרבה. אני קוראת לזה כביש עוקף שכל, עוקף מחשבה. לפעמים מרוב שאנחנו מדברים ומנתחים וחופרים, אנחנו מפספסים את היכולת הזאת של להיות קשובים לתשובות שתמונות לנו בגוף. ותמונות לנו הרבה תשובות מאוד ישירות, מאוד אותנטיות, מאוד כנות. ואני ממש ממליצה לכם, מי שמתאפשר לה, לקבל מגע, להעניק מגע, כמובן שלא מכל אחד, אבל לפעמים פשוט את בעצמך להניח ידיים במקומות שאת מרגישה שתפוס. אם זה בצוואר, בכתפיים, אם זה באזור החזה, שרעפת, בטן, פנים, ואחרי כמה דקות מלאות של מנוחה, ממש אתם תראו שם איזשהו שינוי. והמלאכה שלנו במקום הזה, גם לעצמנו וגם כלפי האחר, זה היכולת שלי לשעות ביחד, להצטרף, להיות נוכח ליד המתרחש, בלי בעלה, בלי פרשנות, בלי מה זה אומר, בלי ניתוחים. רק להיות שם ולתת יד. וואי, עברנו ימים מדהימים ואנחנו גם צועדים לקראת ימים גדולים. אחד הדברים הגדולים שראינו אצל רבי שמעון בר יוחאי, זה היכולת שלו לתת ערך גם לדברים הסמויים. רבי שמעון בר יוחאי היה לו מחלוקת עם הרבנים, עם הגדולים שהיו סביבו, האם מחשבה, מעשה שהוא ללא מחשבה, הוא נחשב כמעשה, או שרק מעשה שנעשה יחד עם כוונה ומחשבה, זה נחשב למעשה. רבי שמעון בר יוחאי אומר שרק מעשה שהיה מצורף אליו מחשבה וכוונה, המעשה הזה נחשב. נגיד אדם שהדליק אש בשבת. אם הוא לא התכוון, האם זה נחשב שהוא חטא או לא? אוקיי? אבל העיקרון, יותר מעניין אותי כאילו העיקרון, הרציונל, המחשבה שעמדה מאחורי זה, רבי שמעון אומר איפה שהמחשבה של האדם, ורבי נחמן אומר איפה שהלב של האדם, איפה שהרצון של האדם, שם האדם מונח. זה המקום שבו האדם נמצא. אל תמדוד אותו לפי תוצרים, אוקיי? יכול להיות שהתוצרים יהיו מאוד לא מרשיבים, אבל הייתה לו כוונת לב, על זה תשים את המוקד. על הטוב הזה שיש בפנים. רבי שמעון בא ומספר לנו ביום הגדול הזה, של ל"ג בעומר, שהוא בעצם גילה דבר שהיה בהסתרה, בא וגילה אותו החוצה. כן? הוא משך אור מאוד מאוד פנימי, שזה כל תורת הסוד, והוא גילה אותה פה בעולם הזה. ואחד הדברים שנתנו לו את הכוח, את המסוגלות, את הרצון לגלות את הדבר הזה פה בעולם הזה, זה כי הוא האמין שבתוך כל יהודי יש חלק אלוקה ממעל. בתוך כל יהודי יש טוב.
גדול, מאיר. גם אם כרגע אני לא רואה את הטוב הגדול והמאיר הזה. גם אם כרגע ההתנהגות של האדם הוא בדיוק בנקודה הכי רחוקה על הרצף של הביטוי הזה. זה לא משנה. הוא שמר שם על איזו יציבות, כי הוא היה בטוח במבט הזה. הוא פיתח מבט בטוח. זה כמו לחוות חוויה שאתה הולך לצדיק. שאתה בא ואתה מספר לו את כל הלכלוך שלך, ואת כל הקשיים, ואת כל הכישלונות שלך, והבן אדם זה לא מזיז אותו מילימטר. הוא ממשיך להסתכל עליך בעיניים טובות, מאמינות, סומכות, ואומר, אני איתך, אני רואה רק את הטוב, אתה לא תשכנע אותי שקיים כזה דבר. זה לא העיקר שבך. לא שאתה חלילה אומר דברים לא אמת. אתה אומר אמת, אבל זה לא כל האמת. כי יש אמת יותר גדולה. כי יש בך חלקים שעוד לא גילית, והם נקיים, והם זכים, והם תמיד הם טובים, ותמיד הם רוצים להיטיב. ומהמקום הזה, הרבי שמעון פונה לעם ישראל ואומר, הורדתי אור גדול, כי אתם מסוגלים. כי הפנימיות שלכם זה מהדהד לה לפנימיות וזה מוכר לה. כי יש חיבור בין הפנימיות הזאת של הזוהר הקדוש לפנימיות הנשמה שלנו. זו אותה שפה. זה מהדהד לאותו מקום. והביטחון שהיה לו לרבי שמעון, זה אחד הכלים שאנחנו צריכים לצעוד איתם בעזרת השם למעמד הר סיני. ואחד האתגרים שיש לנו, שהרבה פעמים הקדוש ברוך הוא כמו רוצה להעניק לנו טוב, והבן אדם חוסם ואומר, לא, ואני לא ראויה. לא, אני לא אצליח. באמת בתת מודע, אם אני אחפור, אנחנו חוסמים לעצמנו הורדה של שפע. אנחנו לא נותנים אמון בטוב שקיים בתוכנו, שנהיה מסוגלים לזה. ופה רבי שמעון כמו בא בביטחון ואמר, אתם מסוגלים. אתם מסוגלים, אני מקדם את כל העולם, יכול לפתור העולם. אתם מבינים? השיר על רבי שמעון, יכול לפתור העולם. הוא באמת היה משהו מאוד מאוד מיוחד רבי שמעון בר יוחאי. אבל לחזק בתוך עם ישראל את האמון הזה, שאנחנו ראויים לקבל את התורה הקדושה, שאנחנו ראויים להגשים את השליחות שלשמה הגענו, ולהיות אור לעולם, ולהיות דוגמה אישית בהתנהגות שלנו, במוסר שלנו, במידות שלנו, בנתינה שלנו. אוקיי? לתת אמון שאני מסוגלת. וכשפוגשים חולשות, לא להישבר ולהתרסק ולהזדהות עם זה. זה קיים, זה חלק מהתוכנית, הכל בסדר. אני רוצה לתת עוד שני דוגמאות שמביא אותם ספר חובת הלבבות על מידת הביטחון. ואנחנו הרבה פעמים אומרים, בסדר, אני מאמינה שיש אלוהים, אבל את בוטחת בו? את באמת סומכת עליו? את באמת נותנת אמון שברגע שאת תפני אליו, הוא יעיר לך, הוא יגיב לך, הוא יענה לך? הוא באמת נמצא כאן? אז אני לא צריכה כל כך הרבה להתאמץ כדי להשיג 3 נקודות. והוא נותן שם 2 דוגמאות, שם פרקים ארוכים ויפים, אבל אני ממש מביאה משהו קטן מאוד מאוד מאוד, מאוד ממליצה, לשבת ולקרוא את זה. יש משהו בגריסה של זה שגם פועל ומהדהד פנימה. הדיבור הזה מוכר לנשמה שלנו. הוא נותן דוגמה על עובר שנמצא בבטן אמו, ועל אפרוח שנמצא בתוך ביצה סגורה, אטומה. הוא אומר, תראו את שני היצורים האלה, חסרי אונים, חסרי דאגות, מקבלים את כל ההזנה והצרכים שהם זקוקים להם, כולל חמצן, כולל מזון,
כולל ניקוי פסולת, כולל חום, כולל הגנה, כולל תאורה מותאמת. הכל, בכל הממדים, יש מישהו שמשגיח על היצורים השבריריים האלה, מלווה, מזין, נמצא שם, מגן, שומר, דואג להתפתחות של הדבר הזה, והם באפס השתדלות. הם אפילו לא צריכים להרים את היד כדי לקבל הזנה, כן? זה נמצא מסביבם. זה מזכיר לי את המן שעם ישראל אכלו במדבר, בהתאם למידת הביטחון של האדם, שם הניחו לו את המן. כל אחד היה יוצא מהאוהל. אם היית מאמין, אם לא היית מאמין שבאמת ראוי לך לקבל אוכל בסמוך אליך, ויש פה מישהו שמזין, היית צריך לטרוח, להתאמץ, להזיע, וואו, להשתדל המון, ואז איפשהו אי שם רחוק היית מוצא את המנה שלך. לעומת אדם שהאמין בכוח הזה שקיים, וזן אותו, הוא מפרנס אותו, הוא משגיח עליו, שומר עליו, מגן עליו, והוא היה פותח את הדלת, את האוהל, והיה מזהה שהמנה שלו להיום נמצאת בפתח האוהל. מה שונה ביניהם? זה לא נתון חיצוני ששונה ביניהם, אלא זה איפה התודעה שלי. האם אני באמת מאמינה שיש פה כוח שמלווה אותי, שכשהוא מערער לי את תחושת הביטחון בפנים, שהוא מעורר בי חרדה, זה כמו כל עדין ליד האוזן שלוחש ואומר, יעלי, אני עשיתי את זה. אני רוצה שתמסרי לי את הכדור. אני רוצה שתשתפי אותי באירוע. אני רוצה שתכירי ביכולות שלך, במגבלות שלך ובנוכחות שלי. אנחנו שותפים. את לא לבד. את לא לבד. אבא שלי שיהיה בריא, כשהיה עומד מול אתגרים, או כשלי היה אתגר, והייתי באה והייתי אומרת לו, אבא, אבל איך נסתדר? אבא, אבל מה יהיה? זה היה מסתכל לשמיים והיה אומר לי, יעלי, אנחנו לא לבד. יש לנו אבא, יעלי. יש לנו אבא. וממש להסתובב במציאות, בחוויה, שיש לי חבל שקשור לי ליד, כמו אלה שקושרים בלוני הליום לידיים של הילד, כדי שזה לא יעוף. יש לי חבל כזה שמחובר לי ליד. חז"ל אומרים, מחובר לקודקוד שלנו יש חבל, כן? חוט שמחובר לקודקוד שלנו. ואנחנו בחיבור עד האבות הקדושים, עד אדם הראשון. אנחנו מחוברים ישירות לכיסא הכבוד. ומתבקשים לפנות בהודיה, מתבקשים לפנות במצוקה, אנחנו מתבקשים, ואבא בצד השני, יש לו כמיהה, הוא מתגעגע, הוא מצפה, הוא מחכה שהבנים יפנו אליו. אוקיי? בין כך ובין כך, בנים אתם להשם אלוקיכם, זה לא משנה באיזה מצב אתה נמצא, ומה תפאורת חיים שלך, זה חיצוני. האם אתה מפתח תודעה שבה אתה לא יתום בעולם הזה? אתה לא בודד בעולם הזה? אני כאן, תפנים את זה, אני כאן איתך, יחד איתך, עמו אנוכי בצרה. לא שכחתי, לא נרדמתי, אני כאן. הברכה הזאת שאנחנו אומרים בכל בוקר, שעשה לי כל צורכי, זה לשני הכיוונים. בורא עולם יצר לי את הצורך הזה, את החיסרון הזה. ואותו אחד שברא לי את החוסרים האלה ואת הבורות האלה, הוא גם מבטיח שהוא גם ימלא לי את הבורות האלה. והוא ייתן לי מענה לצרכים האלה. יש לי שם מלאכה, יש לי שם אחריות. כן, כשאני מזהה חוסר, אז יש לי שם הזמנה שוב להשליך את זה. ולשחרר שמה, ולמסור לו את הכדור בחזרה. אנחנו היום ביום ירושלים, אמא ירושלים, הגענו לכוח אייר,
כ"ח אייר, יום שבו פרצה מלחמת השחרור, יום שבו קיבלנו את ירושלים, תוך 6 ימים, לא האמנו, אבל מפת ארץ ישראל גדלה פי 3, מקומות שלא האמנו שנגיע אליהם, הר המוריה, הר הבית, הכותל. אמא שלי זכתה, הייתה גרה מעבר לגדר, ממש ליד הירדנים, והיא אומרת, יעלי, ויום אחד פשוט זה נפתח, והרחובות היו מלאים, ופשוט צעדנו וצעדנו וצעדנו, ונשקו שם, והיה התרגשות מאוד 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 גדולה. וחזרנו לאמא ירושלים, שהיא הירושה שלנו, של עם ישראל, והיא המקום שבו קרו הרבה דברים מאוד מאוד גדולים לאבות האומה. ונכון שזה לא השלם שהיינו רוצים, אבל אנחנו גם מתעסקים במה שמתאפשר. אנחנו מודים על מה שמתאפשר, כי זה המון. היכולת של ילד, וכולנו ילדים, להיות קרובים לירושלים, לשכינה הקדושה. שכינה לא עזבה את ירושלים, לא עזבה את הר הבית, בית המקדש לא עזבה שכינה. והיכולת שלנו להתקרב לשם, וממש להרגיש בדופק שלנו ובגוף שלנו את הקרבה הזאת, ואת החיבוק הזה, ולראות בני נוער היום באלפים, באים ורוקדים בהתרגשות ברחבת הכותל. ואמא ירושלים אומרת, אני כאן. תמיד. גם אם הלכת והתרחקת, ואתה מתרוצץ, ואתה כועס, ואתה מתנגד, ואתה דוחה, תמיד אני כאן מחכה לך. תמיד. זה מתקשר לפרק שקראתי לו אהבה יציבה. כאילו המערכת כאילו לא מאמינה שיש מציאות של אהבה שלא תלויה בדבר, ואהבה שבצד השני אין שום שינוי בתגובה שלו, בין אם אתה דוחה, בין אם אתה מתנגד, בין אם אתה מתעלם, בין אם אתה מטריס ומתלונן, בצד השני יש תדר עקבי ויציב של אהבה, של חיפוש הקרבה, של רצון להיות שוב יחד, של חיבוק, האפשרות לתת כאן את החיבוק הזה. זה תדר מאוד מאוד שקט של being ולא של doing, שירושלים, אמא ירושלים נוכחת, וכל הזמן בלב פתוח אומרת לבנים שלה, אני כאן. אני ממשיכה להאמין, אני ממשיכה לבטוח בך, ואני ממשיכה לחכות לך. אני יודעת שתשוב. עצם הקיום שלך, מבחינתי זה דבר בעל ערך. זה דבר יקר מפז. אין צורך להתאמץ, להשתדל, להשמיע, לצעוק, להילחם. לא, ככה, בפשוט. כמו שאתה. זה כמו אמא שרגע יכולה להתנתק מהעבודות של הבית, להסתכל על המתרחש בבית ולהגיד, וואו, אני מקיימת חיים. אני מקיימת חיים בתוכי. בין אם זה עובר שנמצא בקרבי, בין אם זה צאצאים מסביבי, אני שותפה בלפתח ולגדל ילדים בעולם הזה. זה דבר מאוד מאוד בעל ערך. אז אני מברכת אותנו, שממש נסיר את כל האבק, ונזכר ברישום ובחותם שחתמו לנו בלב של ירושלים, שנמצאת בקרבנו, ושל הקשר הזה שהוא לעולם לא ינתק, הקשר עם ירושלים והקשר עם בורא עולם, והקשר שלי פנימה עם המהות שלי. אני כן אזכיר שבין רבי שמעון בר יוחאי לבין אמא ירושלים
בכ"ה אייר, שבוע זה היה ביום שישי, זה יום הפטירה של ימימה אביטל, זכרונה לברכה. ימימה הייתה מאוד מאוד אוהבת את ירושלים. ממש הייתה בגוף שלה חובה את האור של ירושלים. מבחינתה ירושלים הייתה מערכת העצבים המרכזית שמחברת, שמקרבת, שמעניקה שפע של חום לב, של אהבה, של קרבה, של שייכות, של לעורר בתוך כל יהודי ויהודי את התחושה הזאת של כמה חיכיתי לך, כמה טוב שבאת. והיכולת שלנו באמת ליצור עוד ועוד מעגלים של קרבה, ועוד ועוד מעגלים של קרבה דרך דיבור ודרך מגע ודרך עשייה משותפת, ולעורר את הקרבה שבינינו, זה ממש לתת עוד ועוד קיום ותדר של אמא ירושלים. כי אנחנו אחד. והערים סביב לה, כן, הכל כזה, היא מחברת בין כולם. שנזכה בעזרת השם לחוויה של חיבור, ולחוות ביטחון בזה שאנחנו ראויות לעמוד ולקבל את התורה הקדושה בעזרת השם. שיהיה יום חג ירושלים שמח, ונשתמע. יעל גתנו, הטוב שבך כבר כאן, להתראות.